שלום, שלום, ברוכים הבאים לחוזרים הביתה, תוכנית העלייה של ערוץ 20, אני עדן הראל, ואתם יודעים, באמת, עלייה הוא תהליך מאוד מאוד מורכב, שמעבר לכל כך הרבה דברים שצריך להסתגל, גם לעניין התרבות צריך להסתגל, תרבות חדשה, אז באמת היום אנחנו נדבר עם עולים שיחליטו כל אחד בדרך שלו להשפיע דווקא על התרבות הישראלית. אז איתנו כאן היום, זו מייסדת School of Shine, וסקאט, יושב ראש איגוד לקרוס הישראלי, שתכף אנחנו נדבר על זה, because I have no idea what it is, but in a minute. אז זהו, רגע, אני צריכה לרוץ פה בין אנגלית לעברית, זהו, קודם כל, איפה את נולדת? שלום, תודה שאני פה. אני נולדתי בחיפה, אבל חזרתי לניו ג'רזי כשהייתי 4, וגדלתי שמה. אז בעצם רוב החיים לא גדלת בארץ. כן. וספרי לי קצת מה הסיפור שלך, מה הסיפור האישי שלך, מה הדרך שלך. טוב, אז גדלתי בניו ג'רזי, ממש ג'רזי גרל אמיתי. הלכתי לאוניברסיטי שם, למדתי עסקים, ולפני, כשהייתי 19 או משהו, באתי על birthright, וזה פעם ראשונה שראיתי את ישראל עם עיניים זהבים. והרגשתי משהו, ואז לפני 10 שנים, כמעט 10 שנים, עשיתי עלייה. ועכשיו אני גר בתל אביב, וכן, חיים מעניינים. מעניינים מאוד, אבל לא באת וגדלת בתל אביב והלכת לעבוד בביזנס כמו שלמדת, דווקא עשית שינוי מאוד גדול. אז ספרי מה זה, מה הקמת בעצם. טוב, אז גם לפני 6 שנים, התחלתי School of Shine, או הקמתי School of Shine, שזה גם, זה קהילה וזה ארגון נשים שגם עושות עלייה, שהם מחפשים, שהן מחפשים בית ובעצם בגוף שלנו ובנפש ובמוח שלנו, וקבוצה נשים ש... all about feminine empowerment ועצמת... עצמה נשית. עצמת נשית. עצמה פנימית. כן. I read your language. כן. בדיוק, זה מה ש... wait, it's a מודעות. מודעות עצמה. עצמית. עצמית, כן. מודעות עצמית. כן. יפה, Hebrew is perfect, את רואה? אני עובדת על זה. לא, יפה, את עובדת יפה, כי למשל אם אנחנו נדבר פה עם סקאט, that insisted I'll speak to him in English, although he's been here for 9 years, and he can totally speak in Hebrew. It's not true, it's not true. I need to go to Ulpan. 9 years, man. 9 years. Shame, just shame. ממש, היא פה 10 שנים, תראה, הביאה פה עכשיו סיפור חייה בעברית. מה בעצם גילית על, על, על מדע השמחה? אז אני חושבת שאחד, דבר הכי חשוב, ששמחה זה משהו שאנחנו יכולים להרגיש כל דקה, וזה רק החלטה שאנחנו צריכים לבחור, להרגיש השמחה שיש בו בחיים. וזה ממש פשוט, like אנחנו אנשים עושים את זה יותר קשה במוח שלנו, אבל זה פשוט. אז במוח שלי יש like 4 פינות. יש הטבע שעושים שמחה, וגם אם אנחנו אוהבים את הטבע, אז הטבע גם אוהבים לנו או איתנו. אוהב אותנו בחזרה. כן. וגם יש העצמת, לא, המודעות עצמת. מודעות עצמית? מודעות עצמית, תודה. אני עושה פה גם אולפן, חברים, אני מבקשת, אני לא רק מנחה, אני גם עושה פה תוך כדי אולפן, אני על זה, אני על זה. אז זה גם אומר שאנחנו יודעים מעצמנו, מה אנחנו אוהבים, מה אנחנו לא אוהבים, מה בסדר, מה לא בסדר. וזה גם דרך לפינת שלישית, שאומר שיש לנו כוונה, ויש לנו משמעות. משמעות. וזה גם דרך לשמחה חשובה. וגם הרביעית, זה אומר שיש לנו, אנחנו חלק ממשהו יותר גדול. אז זה belonging. שייכות. שייכות, כן. תודה, תודה. כיף, עליי, מה שאתה. Give it to me. כן. אז וזה, זה, זה מה שאנשים צריכים, זה מה שחשוב, זה גם פשוט, ורק צריכים לזכור את זה, ורק צריכים להיות עם אנשים ש, that can remind you as well. להזכיר לך את זה. כן. אז מה בעצם מביא נשים לסדנאות שלך? אז את מעבירה את כל הסדנאות האלה? כן. אוקיי, אז מה בעצם מביא אותם? הרצון למימוש עצמי או...
אני גם עובדת, אני גם עושה קולבורציה עם כל מיני... שיתופי פעולה. שיתופי פעולה. עם כל מיני גם עולות מהממות שעושים דברים טובים בארץ ישראל, אבל שנשים באים ל-School of Shine, אני חושבת שהם מחפשים גם הרגשה בית וגם הרגשה חזקות, חזוקיות, like strengthening their inner, their inner self. עוצמה להעצים את הפנימיות שלהם. כן. וגם משהו שיותר עמוק ומושמעתי. So probably friendship, גם חברויות. כן, בדיוק, like אחיות. Like, גם, you know, כשאני עשיתי עלייה, הייתי ממש לבד והרגשתי לבד, וזה קשה להיות בישראל, זה טוב להיות בישראל, אבל אם אין משפחה, אז זה קשה להישאר פה. אז גם זה ממש קהילתי ש like welcomes every woman for who she is ואיך היא רוצה לגדל ולפתח את עצמה וכן וזה גם משהו עמוק שזה כל החיים שלנו אנחנו למדנו מה שמחוץ וSchool of Shine זה גם הזדמנות ללמוד מה שקורה בפנים, והבאלנס הזה, זה חשוב לשמחה. אז School of Shine, what's the name? למה School of Shine? School of Shine, well, אחד הסוד שהשם שלי זוהר, אז זה גם אומר Shine. וגם רציתי, זה SOS, וזה אומר ש-SOS בדרך כלל זה, it's like a call for help, ואני אומרת שבדרך כלל לא צריכים to call for help אם אנחנו like בכל like what do you mean? I'm trying to understand. What? Give me another word. We don't need to like שאנחנו לא צריכים like we don't need to call for help if we're always in like the bottom of the pit, you know? That we can also we can ask for help when we need it. We can ask our sisters, we can reach out, we can כן, לא רק שאנחנו ממש בתחתית אלא כבר גם לפני אפשר להגיד רגע שנייה לא טוב לי אני צריך עזרה. כן, בדיוק, וזה גם משהו ש like also בישראל like מה שהכי קשה לשאול לעזרה, like, to ask for help, like, לשאול אנשים לעזרה. לבקש עזרה. כן, לבקש עזרה. וזה גם משהו ש, like, עם תרגילים. כן. אז גם, like, לשאול לעצמם, מה אני צריכה, מה אני רוצה. מה אני רוצה, זה כן? שאלת השאלות, מה כן. אנחנו רוצות בחיים. וגם, like, שאת יודעת שיש אנשים שרוצים לעזור. לעזור, זה מאוד חשוב. אז, טוב, זה כן. נשמע ממש מקסים, זהו, ממש ממש. תודה. נמצא איתנו כאן גם סקאט. יאללה, נו. דבר קצת. Oh, you're going to make me try? Yeah, of course I'm going to make you try. You're saying that you've been here for 9 years, yeah. man. I can promise it's better for you and better for me. But how come? How come you don't speak Hebrew? It's, you know, I think it's hard. It's, I travel a lot with lacrosse, and it's... Which we're going to speak about it in a minute, because so I have no busy. Idea what it is. Yeah, we've just been so busy that it's hard to make time for Ulpan or to learn a new language, and I think that's one of the challenges of making Aliyah. But I think people are very encouraging, and people try to teach you a little bit at a time. And so difficult, huh? The language? I think all language is difficult. Hebrew is not especially difficult. I think one of the challenges is just, you know, people want to practice their English also, so you know, you're always around that. So they're saying, speak to me in English. Yeah. So what is lacrosse? What is lacrosse? Lacrosse is like, we say sometimes like hockey avir, it's like... hockey in the sky, but if you've seen Teen Wolf or American Pie or any of these shows, it's like soccer or football where, you know, it's 10 against 10 and you have a stick with like a net on the end and right. you just have to score more goals than the other team in right. 60 minutes. Oh, wow. It sounds a little bit like you're catching butterflies or something. Yeah, something like that. it's, right, is it a stick with a net? It's like, I see you running around now. Yeah, we get that sometimes. But you, it's not just that you did something very big. You did like, in Israel, you made like a whole group around it. Yeah. You made a league. We bring groups regularly. So a lot of how we've transplanted the sport here over the last 8-9 years has been by bringing people from abroad and coaches from abroad that make Aliyah, groups from the U.S. on service trips, teams from abroad. We just try to attract people here and kind of to use lacrosse as a platform to connect people with Israel and Judaism. And 2 years ago, we hosted
by some fluke, Manchester, England was supposed to host it, but we hosted the Men's World Cup of lacrosse here in Netanya. And we had over 10,000 guests here from abroad, from 46 different countries coming to Israel. Beautiful. Eating our food, touring Jerusalem, and of course playing matches. Amazing, so. Amazing. It was is it like a really American sport? It's actually an indigenous American sport, a Native American sport, where the Native Americans in North America used it as a war game for thousands of years. And about 150 years ago, a gentleman from Montreal modernized it, created rules. And since then, it's been one of the fastest growing sports in the U.S., but also the world. Wow. So you're really good at it? Well, Israel's really good at it. Yeah? I'm not much of an athlete, but we're ranked 7th in the world. And our goal is to maintain that or improve a little bit and try to position ourselves for when lacrosse is expected to be back in the Olympics in 2028 in Los Angeles. Wow. That's the goal. We hope it's going to go well with that. Wow, that's amazing. Good luck with that. Okay. Good luck. And יש עכשיו שלוש חברות, הם הכירו לפני 60 שנה בשיקגו, ואחרי 60 שנות חברות משותפת, הם בחרו לעלות לארץ ביחד. יש לנו את ג'ינג'ר, את ג'ודי ואת קוקי, נכון? How are you? Good. So we got you all on Zoom at the end. Okay, no, I thought some were going to be on the telephone, but I see you're all here. That's such an amazing story. Tell me, how did you decide, you know, was it the girls that said to the husbands, all right, listen, we're going to go now, or how was it? Well, for each of us, it was different. So maybe we'll let Judy and Jerry start. Okay. Because they made Aliyah first. Okay. Okay, well, we came 10 years ago. Right. And this was a dream that went back a long way, and our four children and their families preceded us in Aliyah. So we have everybody here, Baruch Hashem. Wow. And we started. And then our friends from many, many years ago, one who had moved to Silver Spring, and she'll tell you all about that, Silver Spring, Maryland, and the other stayed in Chicago and Skokie with us, we all decided that we had to get back together. That's amazing. That's amazing. And then how the rest of you decided to make Aliyah? So I, after I graduated from college, I came to Israel. It was my first time in Israel. And I worked at Kibbutz Mizgavam up at the border. And I fell in love with Israel. And I felt that I was home. I have one of those, neshama is one of those souls that just felt that Israel was my home. So I always longed to come here. And lo and behold, after first we lived in Chicago, and then in 1979, we moved to Silver Spring. And we were in Silver Spring for 40 years. Wow. In Maryland, Silver Spring, Maryland. And then it was, thank God, we had four children and grandchildren, and it was just the right time for us to make the move. Amazing. And I said to Roy, I said, this is where my soul needs to be. And he very magnanimously went along with me. And I kind of pulled him here. Wow. But now, so we've been here for 2 years. Right. But that's kind of how we got here. We live in Netanya. So right. We live right next to the sea. Beautiful. Are you glad I dragged you here? Most wonderful place anybody could live. I agree. I grew up not far from there. It's beautiful by the sea. It's amazing. Yeah. Okay. And then we have? Cookie. Yes. So, Cookie, how did you make the Aliyah? All right, so I came here for the first time in 1960. Wow, the 60s in Israel were the best times. Yes, in 1960 was my first time here. And at that time, I just loved Israel. I wanted to be here badly. I was dating my husband at the time. And I asked him if he would come to live here, and he was not very enthusiastic about it. And so I came home,
And it has always been a dream of mine to be here. And my grandparents and parents also dreamt about being here. They never made it here for a visit. My mom made it, my grandparents never made it, but they always dreamed about it. And I was just fulfilling a dream by coming here, besides the fact that we had two children that were already here. That's always help. If the children are here, that's it. You have to be with your children. Listen, it's amazing, this story, you know, that 60 years of friendship, and then now you're all... Do you live near another? Do you live close to each other? We live in Jerusalem. And Cookie and Sheldon live in Jerusalem, about 5 blocks from us. And Ginger and Roy, we get to see often enough. We make the little hour, 20-minute trip to Netanya, and we visit as often as we can, and we get together. Beautiful. So, Baruch Hashem. Baruch Hashem, Amash. Well very done. Very special. And well done for doing it. Better late than never, you know? Okay, the husband didn't want at the beginning. You made your force, and then you're all here. Good luck to you. I hope you're going to have a good time. Good luck. Thank you. Bye-bye. אנחנו נצא, תודה לכם, אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום, יש פה עוד זוגות מעניינים ועוד סיפורים על עליות ודברים מרגשים. שלום לכולם, חזרתם אלינו כאן עם חוזרים הביתה ומצטרפת אליי. כמה רעש את עושה? כמה רעש? אריאלה, רגע. לא, זה בסדר. אריאלה, מה נשמע? מעניינים. יואו, מה זה הכינור המדהים הזה, קודם כל, ולפני הכל תסבירי לי. מה? הוא לא כינור רגיל, זה לא... נכון, נכון. הבאתי כינור חשמלי כי זה יותר יפה. נכון. והאמת היא שזה סיפור מעניין, כי אני רציתי, היה לי ממש כאילו רעיון בראש, ואהבתי את הצורה של הכינור הזה, וגם הוא עם רצועה, אז אני הרבה רוקדת בהופעות שלי, אז היה לי טוב שהוא לא יעוף לי. ואז קניתי יד שניים ממישהו שהיה שטן עליו, כאילו, ואז אני הבאתי לאומנית בשכונה שלי, שעשתה לי את הזה. וואי, יפה. כן, נכון. ממש יפה. אז רגע, מאיפה את עלית? אני עליתי מבולטימור, שזה עיר בארצות הברית, ואני עליתי בגיל 18, אני עליתי על היום הולד שלי, האמת, של 18. רגע, בת כמה את היום? 33. וואי, אז כאילו חשבתי שאת כאילו בת 20 כזה. אמרתי, מה זה, איך היא מדברת ככה עברית? איך יש לה כזאת עברית? היא הרגע הגיעה. אז אני כבר 16 שנים בארץ, ואני עובדת פה וחיה פה, רציתי... בעצם פיתחת את כל הקריירה המוזיקלית שלך פה. כן, כן. שזה לא פשוט. לא, נכון. זה לא פשוט. והיום אני בעלת חברת ההפקות, שאנחנו עושים מוזיקה לאירועים וכל מיני הפקות ואירועים. מה הכוונה מוזיקה לאירועים? לאירועים זה הרכבים שונים, כאילו שלקוחות מגיעים אליי ואני עוזרת להם לבנות את הקונספט של המוזיקה של האירוע שלהם. יפה. אז... אבל בלייב, כאילו לייב מיוזיק. כן, כאילו... כאילו את מרכיבה נגנים שינגנו את הסגנון שמתאים לאותו אירוע. בדיוק. מושלם. נגנים ודיג'יים, כן, אני יחד עם האנשים, אז אני בונה את הקונספטים. אז עכשיו, בתקופה של הקורונה, אז הרבה אנשים רוצים דברים קטנים אבל איכותיים ומיוחדים. אז אני עוזרת להם כזה לחשוב מה הכי מתאים להם. יש לי צמד יחד, שאני מנגנת יחד עם סקסופון, עם נבל. יש מלא אנשים עם רעיונות, והם לא בהכרח בן אדם חושב על כאילו מה יכול להתאים לי ומה יכול להתאים לאירוע שלי. איך קוראים לחברת הפקות הזאת, מי שרוצה? אריאלה. אני אריאלה צייטלין. זהו. זה אריאלה צייטלין הפקות. אוקיי. מאוד מאוד השקעת מחשבה. מאוד יצירתי, מאוד זה. למה החלטת לעלות לארץ בגיל כל כך צעיר? אז שאני באתי, שאני הייתי בת 16, אני לא מגיעה ממשפחה ציונית במיוחד. אבל כשהייתי בת 16, אז אנחנו באנו עם הבית כנסת שלנו לארץ, והרבה אנשים שעושים עלייה אומרים את זה, ואני יודעת שזה נשמע כזה מוזר, אבל יש איזושהי קריאה שכאילו מגיעים לארץ, מרגישים בבית, ואז כזה, וואלה, אני יכול להסתדר פה. זה לא מוזר בכלל, זה מאוד הגיוני. אני מסכימה איתך לגמרי. כן, אז אני אז כאילו 16, אז החלטתי שאני מגיעה לארץ, ו-17 אני כבר...
איכשהו הייתי פה, כאילו, הבית ספר שלי נסגרה פתאום, ובאתי לארץ, כי היה לי את האפשרות לעשות את זה, ופשוט החלטתי להישאר. אבל לבד? באת לבד? באתי לבד, כן. מדהים, זה ממש מדהים. אני לא יודעת אם הייתי נותנת לילד שלי בגיל 17 לעזוב אותי. אני, כן, ההורים שלי מדהימים. ממש, כל הכבוד. הם מאוד תמכו כאילו בחלום הזה. והם עכשיו עלו לארץ, זה שלוש שנים. נו. אז כאילו אני הגעתי, ואז אחר כך אח שלי עלה, ואז אחר כך אחותי, ואז פתאום ההורים שלי כזה, וואלה, יש לנו רק עוד ילד בבית. וואלה, אז אנחנו חייבים כאילו, יש נכדים כבר, כאילו זה, חייבים לעלות. הם שמחים פה? הם מרוצים מהעלייה? הם מאוד. כן, אנחנו כולנו. ואתם גרים קרוב? כן, אנחנו גרים באותו שכונה, אני, אח שלי וההורים שלי. ואחותי גרה בקצרין, שזה סוף העולם שמאלה. אז, אבל כן, יצא שהשלישית שעלתה היא הכי ישראלית. התחתנה עם ישראלי, והוא מקצרין, אז הם חיים שם, כן. והיית ב-The Voice? כן. עבדת עם אביב גפן? כן. איך היה? היה חוויה. חוויה? כאילו, את יודעת מה, בחיים, טוב, אני בן אדם שאני אוהבת חוויות, אני אוהבת לעשות דברים חדשים, והיה לי כזה, וואלה, אם אני לא הולכת לאיזה תוכנית ריאליטי, אני תמיד אתחרט שלא הלכתי. אז הלכתי, והיה חוויה, ולא היה הרבה זמן, וכאילו, אבל זה היה ממש כיף. אז זה כל מה שאני יכולה להגיד עליו. לא נשאר איזה משהו... לא, לא. עם איזה משהו של לספר. לא, למדתי קצת על טלוויזיה, למדתי על ההפקה, למדתי על כאילו מה קורה מאחורי הקלעים שם, כאילו כל הדברים האלו, ומה זה באמת, כאילו, זה מעניין. כן, נחמד, זה עוד חוויה, כמו שאמרת. חוויה. אבל זה טוב, כי יש כאלה שיוצאים מזה מפורקים, אז נשמע לי שזה בסדר. לא הייתי מפורקת. יופי. אבל גם כאילו נתן לי יותר כזה כיוון בחיים. יפה. בסדר, אז תישארי איתי, כי תראי, נמצאת איתנו כאן בזום אילנה. ואילנה, אני באמת חייבת להגיד שבכל הסיפור שלך של עלייה, בזמן מלחמה, עם סמלת קלה, זה כאילו משהו, כאילו מהסרטים, כאילו מי שיושב וכתב איזה תסריט. את בעצם עלית לפני 6 שנים במבצע צוק איתן, ואיפה החתן שלך היה? לא ידעתי את זה באותו זמן, אבל אז הוא היה בעזה. שבועיים לפני שעליתי התארחתי בוקר ואני הייתי אז בבית שלי בניו ג'רזי, התארחתי לוואטסאפ, אילנה, אני לא יהיה זמין, אני לא יודע לכמה זמן, כמה ימים, שבועות, שעות, אני לא יודע אם תעלי לפני שאני מגיע, רק שעשיתי שאני מאוד גאה בך ואוהב אותך ו... זהו, זה כל מה שראיתי, ושמעתי ממנו 2.5 עד 5 ימים אחרי שעליתי. זהו, אז מדהים. שמעתי ממנו. מדהים, ובאמת ככה הגעתי עם הסמלת קלה, אה? כן, זהו, זה היה הקריירה שלי. מדהים, מדהים. איך בעצם את ועקיבא הכרתם? אז שנינו הדרכנו ביחד במחנה קיץ של בני עקיבא, בקיץ אחרי שסיימנו תיכון. ואחרי זה אני עשיתי שנת לימודים בבית מדרש במגדל עוז, והוא היה בישיבה, ואז חזרתי לקולג' לעשות את הלימודים. תמיד רציתי להיות רופא, חשבתי שאני אעשה קולג' בארצות הברית ורפואה שמה, ואז אני אעלה לארץ כשאני בת 40, משהו אחרי התמחות. כזה, וזהו, למזלי הטוב נפגשנו, ואחרי קולג' ויצאנו long distance, שהוא היה פה בצבא, ואני הייתי שם בקולג', אז אחרי 4 שנים סיימתי הלימודים, ועליתי. וואי, מדהים, מדהים. ואיך החיים בארץ? מעולה. כן? כן. כן, ברוך השם, אנחנו מאוד שמחים פה, אני סיימתי הלימודים. אז את רואה, אז את כבר רופאה. כן, אני עכשיו עובדת במחלקת כתר, המחלקה של החולי קורונה בשערי צדק, אבל החלום שלי להיות רופאת הגינקולוגית, אז כן. אני עובדת על זה גם. טוב, יהיה לך הרבה קהל. ובינתיים עקיבא מסיים את הלימודים שלו במשפטים, ובנינו בית, ויש לנו 2 בנים מהמנים. איזה יופי. היופם ועוד תביס. מתוקים. ואיך את מצליחה באמת, אם את עובדת במחלקת של הקורונה, איך את מצליחה לשלב את כל זה עם המשפחה, וזה לא פשוט? לפעמים זה לא פשוט,
זה קשה יותר מהצד הרגשי, אבל האמת היא שיש לנו צוות מעולה, ואנחנו עובדים מאוד קשה שאנחנו שם, אבל זה מאוד חשוב בכל רפואה לזכור מתי כן להביא את העבודה הביתה ומתי לא. וכשאנחנו שם, אנחנו מאחור שם חושבים רק על החולים, עובדים קשה, נכנסים למחלקה עם כל הציוד שיש, אבל כשחוזרים הביתה, נהנים מהמשפחה והחברים שפה. מדהים, אם את מצליחה לעשות כזאת הפרדה, זה באמת באמת מדהים. ואם יש צופים שרואים אותנו מהבית וככה מתלבטים, אם זה הזמן הנכון לעלות בזמן הקורונה, מה יש לך להמליץ להם? אז מה שאמרתי לאנשים שאלו אותי בזמן הסוקטן לפני שעליתי, ושאלו אותי, מה, את לא מפחדת לעלות לארץ באמצע המלחמה? ואמרתי, וואו, קודם כל לא. וגם זה, אם היה לך בן משפחה או חברה שהם היו במצוקה, לא הייתם רוצים לעבור, להיות חלק מהתהליך שלהם, לחבק אותם, לאהוב אותם, להגיד להם ש... אבל לא לבד, כאילו זה באמת איך שהרגשתי אז, ואני מרגישה גם פה, כאילו זה המקום היחיד שלנו, וזה מאוד מרגש להיות פה עם אנשים טובים, וממש תומכים כל פעם שמישהו בעיה שכונה נכנסת לבידוד, כל השכונה עוזרת להם עם קניות, והבייביסיטרים עם הילדים לא בפנים, אז זה מאוד מרגש. מדהים, מדהים. מדהים, זהו, אז אמרת את, אני חושבת שהעטיפה הזאת, הישראלית הזאת, החום הזה, איך שאנחנו יודעים להיות, זה מבחינתי הדבר הכי חשוב להגיד לכל מי שמתלבט אם לבוא לארץ או לא, תבואו, יעזרו לכם, יהיו שם בשבילכם, זה שווה. תודה רבה, תודה רבה רבה, דוקטור אילנה, שדיברת איתנו, ושיהיה לך בהצלחה בהמשך. תודה. תודה רבה. אריאלה, אני לא מתכוונת שאת הלכי מפה לפני שאת תנגני לי איזה משהו. אז מה תנגני לי? אז אני עכשיו עובדת על האלבום הראשון שלי, והוא צריך לצאת בקרוב, הוא קצת נתקע בדרך. אז הקטע הזה קוראים לו Dublin Day, וזהו. בוא נראה. נשמע.
זה היה מדהים, אריאלה, את מהממת. כן. ממש מדהים, מדהים, מדהים. רציתי לקום ולרקוד, אבל זה לא היה שייך, אז לא קמתי. ממש ממש, שיהיה בהצלחה, שיהיה בהצלחה עם האלבום, שיהיה בהצלחה עם כל ההרכבים שאת מרכיבה והאנשים שאת משמחת. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו עד לפעם הבאה, שאנחנו נשוב כאן עם עוד תוכנית של חוזרים הביתה. ניפגש ממש ממש בקרוב.